מי לא אוהב אגוזי קשיו? הם טעימים בטירוף ומהווים נשנוש מעולה, אבל מעטים יודעים שיש להם השפעה אדירה על צבע השיער. אגוזי הקשיו עשירים ברכיב התזונתי נחושת, שיש לו תפקיד קריטי בייצור הטבעי של מלנין, שהוא החומר בגוף שאחראי על הפיגמנטציה של השיער, ובמילים אחרות, צבע השיער. ככל שאנחנו מזדקנים, הייצור הטבעי של מלנין פוחת, ולאט לאט יוצאות לנו יותר שערות לבנות. השיער הלבן גם נוטה להיות יבש ופגיע יותר לעומת שיער בריא ומלא צבע. כשאנחנו אוכלים אגוזי קשיו, אנחנו נלחמים בהשפעות ההזדקנות על ידי מילוי מאגרי הנחושת בגוף, ובכך משפרים את הייצור של מלנין, מה שגורם לשיער שלנו לראות הרבה יותר בריא, מלא צבע ומלא ברק. כשאתם קונים קשיו, שימו לב שהקשיו הוא טבעי, שזה אומר שהוא לא עבר כליה ולא הוסיפו לו מלח. היום אפשר למצוא קשיו בכל הסופרמרקטים הגדולים באריזות סגורות, ואם אתם רוצים לקנות בזול, מומלץ לקנות קשיו בתפזורת בחנויות טבע. אל תפחדו מהקלוריות שבקשיו, כי אלה קלוריות טבעיות שלא יגרמו לכם להשמין. אכלו בערך רבע כוס של קשיו ביום ויראו איך מראה השיער שלכם משתפר במהירות. אם אתם לא ישנים כל כך טוב בלילה, מאוד כדאי לכם לנסות לאכול אגוזי מלך. אגוזי מלך מכילים כמות נכבדת של מלוטונין, שהוא החומר שאחראי על שינה איכותית ועמוקה בלילה. בנוסף, אגוזי מלך מכילים את חומצת האמינוטריפטופן, שאותה הגוף מפרק והופך לשני חומרי הגלם שאחראים על מחזורי שינה מסודרים, כך שתוכלו גם לישון טוב בלילה וגם להתעורר מלאים באנרגיה. חוץ מזה, אגוזי המלך מכילים נוגדי חמצון שיכולים לעזור לגוף להתמודד עם הלחצים שהוא עובר במהלך היום, וממש להוריד הילוך כדי להיות מוכנים יותר טוב לשינה. ועוד טיפ קטן לגבי אגוזי מלך, שקונים אותם ארוזים בסופרמרקט הם הרבה יותר יקרים, אבל שקונים אותם במשקל, בחנויות טבע או אפילו בדוכני פיצוחים, הם אפילו יותר זולים. רק שימו לב שהם לא כלואים ושלא הוסיפו להם מלח. הקליעה שלהם מוציאה מהם כמעט את כל הערך התזונתי, והמלח הוא סתם תוספת מיותרת של נטרן. הכמות הכי טובה של אגוזי מלך היא רבע כוס, והזמן הכי טוב לאכול אותם הוא כשלוש שעות לפני השינה. לילה טוב. כשרוב האנשים קונים פיצוחים טעימים, הם הרבה פעמים מדלגים על האגוז שהוא הכי חשוב לירידה במשקל, אגוז ברזיל. אגוז ברזיל אחד מכיל כמויות אדירות של המינרל סלניום, שיש לו תפקיד קריטי בתפקוד של בלוטת התריס. ולמי שלא יודע, זוהי בלוטה שמשפיעה מאוד על קצב חילוף החומרים שלנו. למרות שמאוד קל להוסיף סלניום לתזונה, להרבה אנשים יש חוסר בסלניום שגורם לתפקוד לקוי של בלוטת התריס, מה שמוביל לחילוף חומרים איטי וקושי לרדת במשקל. בנוסף לזירוז חילוף החומרים והירידה במשקל, הסלניום שבאגוזי הברזיל גם מחזק את מערכת החיסון, עוזר לגוף להתנקות מרעלים ותורם לבריאות הלב. כל מה שאתם צריכים כדי לאזן את רמות הסלניום בגוף הוא לאכול אגוז ברזיל אחד ביום ולא יותר מזה. אם תאכלו יותר מאגוז אחד ביום, יכול להיות שיהיה לכם עודף סלניום, דבר שהוא לא מומלץ, לא בריא וגם פוגע בקצב חילוף החומרים. אגוז ברזיל אחד ביום יכול לעשות הבדל עצום בחילוף החומרים שלכם, אז הקפידו על הכמות הנכונה של עד אגוז ברזיל אחד ביום, וראו איך המשקל שלכם מתחיל לרדת הרבה יותר מהר. אם אהבתם, תנו לייק, שתפו את הסרטון, ירשמו לערוצים שלי בפייסבוק וביוטיוב, ולחצו על הקישור המצורף כדי לנסות את תוכנית האכילה שלי.